היי חבר'ה, מה העניינים? ברוכים הבאים לערוץ הפילוסופי, והיום אנחנו נראה לכם איך מכינים פנקייק. אני מאוד אוהב פנקייק, אני מקווה שגם אתם אוהבים. עכשיו בואו נעבור למוצרים. 1. קמח. 2. סוכר. 3. שמן. קנולה, זית, לא משנה. חלב. ביצה. סוכר וניל. אבקת אפייה. ויאללה, בואו נתחיל. בואו נתחיל בהכנה עצמה. כוס קמח, שופכים לקערה. כפית אבקת אפייה. ושקית סוכר וניל. שופכים קודם כל 2 כפות סוכר, ואחר כך כוס חלב, ובכוס הזאת יש בדיוק 2 כפות שמן, מה שנשאר הוא ביצה. קודם כל עכשיו שכולם בקערה, כל המוצרים, אנחנו טורפים את כולם ויחד עד שיוצא תערובת חלקה. עכשיו יש לנו זה תערובת חלקה, ככה היא נראית ממש כמו גלידה, הייתי אומר, רק לא כזאת קרה. ועכשיו יאללה, בוא נשים אותה על המחבת, ואחרי זה נוכל לאכול פנקייק. אני עכשיו שמתי או חמאה או שמן שמים במחבת, ועכשיו שופכים את התערובת למחבת בעזרת המתקת. לשפוך. בעוד בערך דקה אתם תראו בועות, ואחר כך בעזרת זה אתם הופכים את זה ממש כמו חביתה. והנה הבועות, אני כבר רואה אותם, אז זה אומר שבקרוב אנחנו כבר צריכים להפוך את זה. הנה, ככה נראה פנקייק שהוא כבר מוכן. כשהמחבת גדולה אפשר לעשות כמה קטנים, והקטנים האלה גם אפשר להביא לבית ספר לקינוח אם בא לכם. זה כזה לילדים חמוד, שתהנו.
עכשיו אפשר לשים או מייפל או שוקולד. בואו נתחיל. אפשר לעשות צורה בצד. היי חבר'ה, זאת אומרת, ביי חבר'ה, מקווה שנהנתם מהכנת הפנקקים. קודם כל, כמה פנקקים יצאו לנו. זה פנקק איכותי שנראה מאוד יפה, וזה לאח שלי הקטן. חמודים, אפשר לקחת לבית ספר. דווקא מגניב, אני כבר מחכה לאכול אותם. אבל ירשמו לערוץ הפילוסופים, לסרטים המגניבים, המדליקים וקצת אפילו המסוכנים.